ועל כן צריך לדעת כל אחד מעם ישראל שרוצה לחוס על נפשו ולצאת מטומאתו וזוהמתו ולהתקרב לצדיקים אמיתיים וכוונתו של אותו אדם באמת לשוב אל השם יתברך אז הוא צריך לדעת שבהכרח חייו שיעברו עליו כמה וכמה משברים וגלים גדולים ובחינות וניסיונות וצירופים הכוונה קשיים ואם לא יהיה שותה אותו האדם, ופתי וכסיל, ולא יתייאש, ולא יניח את מקומו בכל מה שיעבור עליו, אז בוודאי יזכה לאחרית טובה לנצח.